באה ומצטרפת אלינו בעניין הזה שלומית גולן, אימא של פעוטה מגן סיגל. שלום לך שלומית. שלום מיטל. אתם שבעי רצון מהעונש שקיבלו אותן הסייעות המתעללות? שמי, לפני שנתיים וחצי שהתפוצצה הפרשה, כולם אמרו לי, בסדר, תתגברי, זה קורה, אין מה לעשות, לא יהיה עם זה כלום. והנה שנתיים וחצי אחרי, והן מקבלות 1-8 שנים, 1-4.5 שנים, זה לא יבוא ויחפר על מה שהיה, זה לא, את יודעת, אף פעם זה לא יראה לנו מספיק, אבל בואי נסכים שמעבודות שירות לזה, התקדמנו קצת בשנתיים. כן, מתי הבנתם בעצם שמשהו לא בסדר בגן של הבת שלכם? בתקופת הקורונה. כאילו, הילדים הגיעו הביתה, את רואה כבר את ההתנהלות, את הדברים, ואז הם חוזרים לגן, ואז עוד הפעם ההתנהגות שלהם משתנה. ואז מה אתם מחליטים לעשות? כלומר, איך גיליתם שיש התעללות בגן? למזלנו יש לנו את גל שמש, גל לוי שמש, ואת מור, שהם שתי תותחיות באמת, כאילו אם לא הם ואם לא גל, אני לא יודעת איפה היינו בפרשה הזאת היום, שהם התחילו יותר לחשוד וגם החליטו לעשות מעשה וללכת לפתוח את המצלמות. כן. ומה שלום ביתך היום? אני הייתי איתה שנה בבית אחרי הפרשה, כאילו נשארתי, לא יצאתי לעבוד, נשארתי איתה בבית נטו לשקם אותה. אותה, אותי, כאילו היינו שתינו בטראומה. אז זה היה הרבה עבודה איתה, הרבה להכניס אותה גם למשפחה, גם שתקבל ביטחון עם נשים בעיקר. גיסתי לא הייתה מתקרפת אליה, כאילו שתי הגיסות, היא הייתה נורא נרתעת מנשים. כן, ואני מניחה שיש גם קושי מאוד גדול אחר כך לסמוך על גננות ועל סייעות חדשות. כן, לקח לי שנה וקצת עד שהכנסתי אותה לגן, וגם בגן שהכנסתי אותה הם היו מודעים למקרה ולדברים, ופשוט כל יום הייתי בגן. כל יום, והם כבר היו רגילות אליי, וכל פעם היה את הוויכוחים איתם שהם, די, תשחררי, אנחנו מטפלים לך בילדה, כאילו, כן. תירגעי, ואת לא נרגעת, את לא יכולה להירגע. כן, וזה כל כך מכעיס ששומעים את המקרים האלו שוב ושוב כאן בישראל, אבל לפחות ראינו החמרה בענישה. שלומית גולן, תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה.